המודעות של הציבור לירידה בשמיעה נמוכה מאוד. הרגשנו שלציבור קשה מאוד להגיע אלינו למרכזים. ברגע שרכשנו את הניידת, חיפשנו איך לשפר את השירות הזה. יצרנו קשר עם הקריה האקדמית אונו. בדיקה מבצעת על ידי אודיומטר שבודק את השמיעה. כל פעם שהם שומעים צפצוף, הם צריכים להרים את היד. אנחנו מחפשים את הסף שמיעה למעשה. ואז בייעוץ עם קלינאי תקשורת של הניידת, מקבלים לייעוץ לפי הבדיקה, מה עליהם לעשות הלאה. ראיתי כמה זה חשוב שהאוכלוסייה תהיה מודעת לזה, כי באמת היום יש כל כך הרבה פתרונות שיכולים להעלות את האיכות חיים שלהם. אנחנו מכשירים את הסטודנטים שלנו להבין דבר אחד. כולנו, כישראל אחת, חייבים שיהיה לנו רפואה מתקדמת, ולא משנה אם האנשים האלה נמצאים בדרום או במרכז או נמצאים בצפון. השינוי כבר התחיל.